טנזניה נולד בשנת 2007, כשבחור ישראלי בשם איתי פרי הגיע לכפר מינג'ינגו בצפון טנזניה, והתוודע לבעיה של זיהום פלואוריד במי השתייה. בריכוז שבו הפלואוריד נמצא במים, הוא גורם לעיוותים בשלד, הוא גורם לשפה שסועה, ובמקום כמו טנזניה, כשילד לא יכול ללכת כמו שצריך, זה בעצם אפילו יכול לגרום למוות שלו. החלטנו במשלחת להקים מערכת מגירת מי גשמים בבית ספר התיכון בכפר מינג'ינגו. הבית ספר מונה 400 ילדים, עוד כמה חברי סגל, ויש לו שטח גג מספיק גדול כדי לתחזק את המערכת ולספק מספיק מים ומרזבים כדי שימלאו את המכלים. המערכת מתחילה במרזבים שהתקנו לאורך 28 מטרים של גג משני צידיו. משם המים מתנקזים לארבעה מיכלי שיקוע בנפח של 2,000 ליטר כל אחד. ביציאה מכל מיכל שיקוע התקנו פילטר שמסנן לרמת 130 מיקרון. ממיכלי השיקוע המים מועברים אל שני פילטרים נוספים שמסננים עד לרמת 5 מיקרון. על ידי הסינון הזה מתקבלים מים באיכות מאוד גבוהה. העבודה נמשכה 7 ימים בכפר, שהם היו 7 ימים מאוד מאומצים, בהם 5 חברי הקבוצה עבדו מסביב לשעון ביחד עם המתנדבים המקומיים ותלמידי בית הספר. במקביל לבניית המערכת בבית הספר, עסקו חברי הצוות בהעברת פעילויות חינוך שונות לילדי בית הספר. פעילויות החינוך סבבו סביב הכרת חלקי המערכת ותחזוקתם, ושימוש נכון במי שתייה שנאגרים במערכת. נושא אגירת מי הגשמים לא זר למקומיים, אבל הם לא מכירים את הטכנולוגיה שבה אנחנו השתמשנו בצורת מיכלי שיקוע ונפח אגירה, שילוב של פילטרים ומשאבה. הקהילה המקומית מאוד התרשמה מתכנון המערכת, וניכר שהיה רצון אז לשכפל את המערכת במקומות נוספים. חברת שיקון ובינוי SBI פועלת ברחבי העולם, כאשר עיקר הפעילות הוא מדינות אפריקה ומדינות מרכז אמריקה. הפרויקטים שהחברה בוחרת לקדם ביחד עם הקהילה המקומית נועדים בעצם לבנות יכולת מקצועית ולחזק את היכולות של הקהילה המקומית, אם זה באמצעות חינוך, אם זה באמצעות שיפור תשתיות של הקהילה המקומית. זה חלק מתפיסת עולם, חלק מתפיסת הקיימות של החברה, שבעצם מדברת בין היתר על חיזוק קהילה מקומית, השקעה בקהילה ופיתוח יכולות בקרב קהילה מקומית, דווקא באותם אזורים שבהם הקהילה המקומית צריכה. אפריקה היא בריקי, אפריקה צו בריקי, וואטוטו אפריקה, מוי בריקי טנזניה.